איפה אנחנו נמצאים, אז נתחיל מהרכס הבולט, הר הסרטבה, בטח כולם מכירים את השפיץ שמבצבץ לנו שם. כל הרכס שם זה רכס הסרטבה, השפיץ זה, הערבים קוראים לזה ג'אבל קוריין, כמו שהם קוראים להרבה ערים שפיצים, קוראים להם ג'אבל קוריין. פגשתי איזה זקן. קוריין זה זווית. זה זווית? זה לא קרן? כן, אותו דבר. קרן זה... יואב, תן לנו מדחת בפרחם. בקיצור, אני עוד יצא לי לפגוש איזה מישהו שתהיה לו בתקופה של הטורקים, הייתי אז בן ערך בן 10, והוא קרא לנחל כזיב ואדי קוריין, על שם המבצר שם. אז זה ג'אבל קוריין. צד שמאל, אנחנו עובדים שם לוואדי, ג'יפטליק. זה מעבר הכרחי, יש שם ביצורים. כמעט כל שליט שהיה פה בארץ הקים שם ביצורים, גם צהל הקים שם ביצורים. אחרי זה אנחנו עוברים, מטפסים על ההר, רס חרובה, זה ההר שנמצא ממש מזרחה. עוד שמאלה, זה... תעזור לי. יש שם אומזוקה, בדיוק. זה אומזוקה. עכשיו כאן את הרכסים כאן הקטנים אני פחות מכיר, ואנחנו נמצאים על השיפולים של הר כביר, והר תמון נמצא כאן מולנו. הר תמון דרך הגדיר, אבל הר תמון כשמו כן הוא תמון בין הערים, אז לא רואים אותו מהרבה מקומות, רק מהאזורים שקרובים אליו. ואחרי זה גדיר וזה גלבוע. הר תמון הר שקרוב אלינו. גדיר היה לפני 4 שנים. איפה גדיר? איפה גדיר? הגדיר רואים אותו מבצבץ שם, מהתמכון רואים אותו את השפיץ שלו. אנחנו שנהיה למעלה, אנחנו נראה את כל הכסים ככה פרוסים לפנינו, את נחל עירית ועוד ערים שפחות מוכרים. עכשיו החבל ארץ שבו אנחנו נמצאים. רק שנייה, בואו לא להפריע רגע, למד. בסוף שאלות להכל. בעלייה יש זמן לכל השאלות, קדימה. הנחל, רק שני דרכים שנמצאות פה, הדרך המרכזית זה דרך מבוא השמש, דרך נחל תרצה, ואדי פארה, שמגיע בסופו של דבר לנות בידן ולשכם. זה הדרך המרכזית. יש עוד דרך שאנחנו נראה אותה, ואדי טאלה, ששם מוזכרת כמה שאני מכיר פעם אחת בתנ"ך, עם יעקב אבינו שמגיע משם, כי משום מה נדבר על זה, הוא לא רוצה להגיע מהדרך הראשית, אלא דווקא מדרך הספרדית, יותר דרך המעיינות שאנחנו נעבור בהם עכשיו. ואדי טאלה, אנחנו נראה את זה, עכשיו לא רואים אותו. אנחנו נעבור דרכו, לא נחצה אותו, אבל נעבור קרוב אליו. עכשיו אנחנו נמצאים בחבל ארץ שאנחנו נמצאים, נקרא דרך ארץ המרדפים. אחרי מלחמת ששת הימים יש את ממלכת ירדן שהגבול שלה הושג לירדן, ומחבלים מנסים להגיע כל הזמן מירדן, ממדינת ירדן, מנסים להגיע לכיוון הכפרים שנמצאים למעלה. כל האזור הזה שממה, אין פה שום כפר עד היום חוץ מהיישובים היהודים, תשימו לב שאין פה כמעט כפרים ערבים ממש בודדים, והם מנסים לחצות בעצם את כל מדבר שומרון ולהגיע לכיוון המג'דל בן נפדיל, אקרבה והכפרים שנמצאים בפסגת ההר, וצהל מנסה בעצם לתפוס אותם ב-30 קילומטר האלה, לתפוס אותם. הטכניקה זה על ידי טנקים, הרבה מסוקים, שצהל מתחיל לעבוד עם מסוקים בתור מרדף, עדיין לא בתור כלי לחימה, אלא כלי מרדף. ואחרי כמה שנים של מאבק שנהרגים פה לא מעט חיילים, זה חלק בעצם סניף של מלחמת ההתשה, ואז הם מצליחים לעצור אותם, שאחד הפעולות שמשום מה ככה אני לדעתי קצת ישכחו זה פעולת קרמי, שיש כאלה שקוראים לזה היום השביעי של מלחמת יום כישלון של מלחמת ששת הימים, או היום הראשון של מלחמת יום כיפור, כי בעצם זה שנה אחרי מלחמת ששת הימים מנסים לעבור את לכבוש שם העיירה קרמי, שם נמצאים בסיס של המחבלים. יש כל מיני סיבות למה שקרה שם, אבל בעיקרון מה שאני מכיר זה שהגיע איזה שהיה עננות מאוד גבוהה, והמסוקים שהיו אמורים לתפוס את הגבעות שמסביב לעיירה לא יכולים לצאת. מטוס שמפיל קרוזים על העיירה יוצא בזמן, ובעצם המחבלים יודעים עוד לפני שצהל מגיע, יודעים שצהל עומד להגיע. ערפאת ברח בדיוק. וכן, ערפאת מצליח לברוח, הסיירת מטכ"ל וכל מיני יחידות שנוחתים על הערים מסביב, במקום של להכין מערב למחבלים, אז הם נוחתים לתוך מערבים של המחבלים, שם סיפורים מאוד ככה קשים, שם זכרת סיפורים של... איתורים. כן, הרבה איתורים, שם גם גד מנלה מקבל שם... וגם מוקי בצר שם איזה תיאור שמקבל כדור בצוואר ומנסה לעצור את הדם, ובעצם מבין שזה הרגע האחרון שלו. הוא מבין טוב, אומר יאללה לא יעזור כלום, הוא עוזב את היד, פתאום מבין שהוא חנק את עצמו בדרך, מבין שהוא חנק את עצמו בדרך לעצור את הדם, ומצליח אחרי זה להתאושש ולהמשיך את הקרב.
בקרב עצמו נופל מטוס של צה"ל ונשארים שם טנקים ושריוניות, שזה נותן למחבלים תחושה של ניצחון. גם אחרי זה יש תמונה מפורסמת של המלך חוסיין שמצטלם ליד הטנק של צה"ל, הנה הצלחנו לפולש הציוני, ברח עם זנב בין הרגליים וכל מיני תיאורים כאלה, למרות שכידוע זה תמיד לא תואם ב-100% למציאות, הסופו של דבר מספר ההרוגים והיוזמה תמיד הייתה בידיים של צה"ל. הדיחו את חוסיין השקיף בגלל זה. זה תוך כדי הקרב הדיחו. הדיחו אותו בגלל הסיפור הזה. כן, כישלון גדול, אבל יהודים יש להם נטייה מאוד לחבב את הכישלונות שלהם, אז לא צריך גם להגזים עם כל מיני כישלונות, נדבר גם על עוד אירועים אחרים. וקיצור, טוב, אנחנו נמשיך. עולים, נעלה לשייח קאמל, פחות או יותר זה הכיוון, ראש החבר'ה אוהבים לך לפניי, זה בסדר, שימו לב שאתם לא מעבדים. שבקטע הזה לא יפה, שאתה מודע לך כפה. בסדר, פחות או יותר זה שם, תראו שתהנים אחוריכם. מקסימום תשרוק. 100%. מערבה, יש כאן איזה מגדל מים שבדיוק מסתיר חלק משכם, המגדל מים הזה זה מגדל מים של בית דג'אן, של הכפר בית דג'אן, שנמצא בקצה של בקעת בית דג'אן, בקעה מאוד, מאוד גדולה, ששם גם מאוד יפה, יש שם שתי כפרים, בית דג'אן ובית פוריק. עכשיו, ההרים, אז אנחנו נמצאים, רואים עכשיו את זה די ברור, שאנחנו נמצאים על השיפולים של הר כביר. יש לנו את הר כביר שממשיך, עד לרואים שם במעורפל את הגינה של סקאלי, רואים שם עצים, את הבתים אני לא רואה, ואחרי זה, זה אלון מורה. אלון מורה שנמצא על הר כביר. הר אחרי זה, הר עיבל, הבנתי שהייתם שם השבוע? לפני חודש. לפני חודש, אז אני גם לפני חודש רכבתי שם אופניים, 40 קילומטר, מאוד נחמד. ברור. ושכם, הר גריזים, אחרי זה יש שם את יצהר, רואים ככה? כן. ואיתמר, רכב של איתמר, כאן לפנינו. גבעה עם הפילבוקס, הפסגה עם הפילבוקס, זה הנקודה הכי גבוהה ברכב, 866, 896 מטר מעל פני הים. נקרא גם מצפה שלושת הימים, רואים שם את שלושה, בהתחלה תלו שם שלט, 3 days, שלושה ימים, אז מלשון יום. ואחרי זה שינו את זה, הבינו שכן איזה טעות, שלושה ימים, מלשון ים, שרואים שם גם את ים כנרת. שם ים בשנה, אתה רואה את זה. גם, רגע, אני רוצה לדבר על זה, גם את ים המלח וגם את ים התיכון. והבדיחה מספרת שגם אם תחכה שם שלושה ימים, לא תראה את שלושת הימים. כי רואים את זה בשעות מסוימות, אני לאחרונה ביקשו ממני להדריך איזה פלוגה מהחווה הסינית, שמי שגילה של שלושת הימים לחם איתם בחווה הסינית ונהרג שם, אז רצו לזכרו להגיע למצפה שלושת הימים. אז כנראה זה נכון, אני לא זכיתי עדיין לראות את ים כנרת. את שאר הימים אפשר לראות. עכשיו אחרי זה יש שם אפשר רכס נשבר, זה מצפה מתן. חוות מצפה מתן, מצפה מאוד יפה. תגיד בווי זה מצפה מתן, תגיע. עוד למטה זה חוות בנימין והחווה של איתמר כהן שלא רואים אותה מפה. את הדרך שיורד מאיתמר כהן גם לא רואים. ועכשיו הנחל שיורד בין הרכס איתמר, הרכס שלנו, לרכס אלון מורה, זה ואדי עטלה, רואים אותו פה. בעצם איפה שם צוקים השער נשבר. אחרי זה יש לנו את ואדי אל אחמר שבינינו לבין תל ארומה, שגם את תל ארומה אנחנו לא רואים. זה שמעין ג'ר יורד. זה שיורד מעין ג'איר? טיול הבא, כן. תחשוב לכיוון. מה זה הגוש הלבן הזה? והגוש הלבן זה, יש לנו את מגדלים, אמור להיות שמה. במגדלים. איפה האיש עם הטלסקופ? מגדלים ורכס שילו בעצם, הגבעות של שילו, ואם אני לא טועה רואים אורם קובה, נכון? קובה נג'מה? אני יכול שאני מדמיין כבר מרוב שאני רוצה לראות את זה. אז רואים את הקובה. עכשיו מבחינת האזור שבו אנחנו נמצאים, יש לנו את שתי דרכים מרכזיות בארץ ישראל, יש לנו דרך הים, שבעצם אנחנו נמצאים, ארץ ישראל נמצאת בין מצרים לבין אשור, שתי ממלכות מאוד מאוד גדולות, שארץ ישראל נמצאת באמצע. גם תסתכלו את הרכבות, מערך הרכבות הטורקיות, ברגע שמדינת ישראל לא תקועה להם כמו עצם בגרון, אז בעצם זה משמש בתור איזה שהוא מסדרון של עולמי אפילו, גם מבחינת נדידת ציפורים, גם דרך אגב היום יבוא מכוניות, מדינת ישראל היא נמצאת בצומת מאוד מרכזית בין המזרח לבין, כן, כי אוניות גדולות לא יכולות לעבור אותה לסואץ, הן מגיעות לנמל אילת, פורקות שם את המכוניות, נוסעות עם המובילים עד לנמל אשדוד, ומשם הגיעה לזה. אז אנחנו נמצאים בין שני דרכים מאוד מרכזיות, דרך הים
ודרך המלך שנמצאת בעבר הירדן. וכאן בעצם זה חיבור מאוד מרכזי בין שני הדרכים האלה, זה דרך מבוא השמש. אנחנו רואים את זה פה, שבעצם יש לנו כאן איזה מישור מאוד רחב שמגיע ממש עד שכם ועולה בוואדי הברד, עוקף כאן את רכס כביר, יחסית עלייה מתונה. במלחמת העולם הראשונה, אז הטורקים שהם נסוגים, אז הם לא יכולים לסגת צפונה בגלל המבנה של הטופוגרפי, הם נסוגים מפה, והבריטים עם מטוסים טובחים בהם, יש שם את היהודיות שהטייסים הבריטים יחסו לטראומה מרוב שהם ככה ממש טבח, לא, אין לנו שום התנגדות. אנחנו טיילתי עם הילדים שלי בגבעה שנמצאת מעל הוואדי הברד, ומצאנו תרמיל, מלחמת העולם הראשונה, מצאנו תרמיל של כדור. אני מסתכל ככה קצת ומלקק את התרמיל, אני אומר לבן שישמע שמור אותו, זה תרמיל נדיר. אז הסתכלנו אחרי זה בבית, שטפנו אותו ככה טוב טוב את התרמיל, תרמיל, אחרי שפענחנו את הספרות הערביות ותרגמנו את הספרות הערביות, את התאריך הערבי לתאריך אירופאי שאנחנו מכירים, אז הכדור מ-1906 של כדור של רובי מאוזר, שכתוב שם בערבית מאוזר עם סמל של האימפריה העות'מאנית. כמה מילימטר? הוא 7.92, אין דבר כזה, הוא 0.3, מאוד מאוד כתוב, מאוד מאוד גדול. האימפריה הטורקית, כתבו פעם בערבית. כן, האימפריה העות'מאנית כתבו בערבית, ואמר לי מישהו, זה ערבית, שמעל הערבים היום כבר לא כותבים ככה, זה ערבית יפה, מדויקת, בלי טעויות כתיב, הכל... יאללה, אנחנו סיימנו את העלייה, מפה כמעט רק ירידה. כמה קילומטרים? עשינו את החלק הקשה. כמה? חבץ קאלי זה לא פה. אני לא יודע. את הכינון שלהם, מקיינות בתוך גגות של, בתקרות של מערות. רואים מין טפטופי בוץ כאלה, בנוי כמו עליית גג כזאת. אז אם מישהו ראה, כן, של סנונית, נא לעדכן. ככה, אנחנו נמצאים בנקודה הזאת. זה כאן היה במלחמת המפרץ הראשונה, היה כאן עמדה של סוללת פטריוט כדי להגן על תל אביב. עכשיו ככה, יש כל מיני הדרכות שבגלל שהן לא נמצאות בשום מקום ובגלל שאף אחד לא נהרג בהן, אז לא מספרים אותן. אבל מישהו שמע פעם על מבצע ארצב? מבצע ארצב, מישהו? עם עין או עם א'? ארצב, עם עין, ארצב. אף אחד לא שמע. זה החיה המגעילה. לא, לא, שתבוא, ככה קוראים למבצע. אני מורה להיסטוריה בשבעת חיצים, אז כל פעם, מדי פעם אני מפרסם לוח היסטוריה, אז תליתי לוח היסטוריה על מבצע ארצב. אז יש שם איזה מורה, רב, הרב דמרי, תימני, כזה היפראקטיבי, אומר לי, אני לחמתי במלחמת לבנון הראשונה, וכל היום הם עושים עליי, ולא הבנתי מה אני רואה, רק עכשיו 40 שנה אחרי, אני מבין מה ראיתי. לא, לא, כבר לא. אז עכשיו גם אתם תבינו. הוא מדבר ככה. בקיצור, נתחיל ככה, במבצע ארצב נגיע באמצע, ונגיע בסוף גם לפטריוט. בואו ככה, נעשה סקירה של השמיים הנקיים שיש לנו מעלינו, בלי מיגי מעלינו. איך זה מתחיל? מלחמת השחרור, קודם כל, דקות המפציצה את תל אביב, דקות המצרית, ובמפתיע פתאום הגיע איזה מטוס, מסרשמיט, שנדמה לי מודי אלון הטיס אותו, והפיל את הדקות הזאת פעם ראשונה, שבעצם השמיים שלנו לא בידי האויב. עד אז בעצם המצרים יכלו באופן חופשי להיכנס למדינת ישראל ולהפציץ. פעם ראשונה שמופל מטוס מצרי, ומאז אנחנו נאבקים על השמיים הנקיים שלנו. הסי מגיע מלחמת השחרור, שיש ארבעה מטוסים בריטים שמגיעים ממצרים, שמופלים, ספיטפיירים שמופלים. אחרי זה אנחנו מגיעים למלחמת מבצע קדש. לא ניכנס לזה. אני לא יודע אם אתה מדייק, אבל בסדר. הבריטים השתתפו עם הקלעים. מחוף מהאוניות שהאצ"ל עשו את מבצע חמץ לכבוש את יפו. בסדר, זה כמה חודשים לפני. טוב, בואו, לא ניכנס לוויכוח. הלאה. בקיצור, אחרי זה אנחנו מגיעים למבצע קדש. מבצע קדש הבריטים איתנו, הם תוקפים את שדות תעופה הערבים, והם אומרים לנו, אתם אסור לכם לתקוף שדות תעופה ערבים, מה שאומר שאנחנו מטפלים רק במטוסים באוויר, יש לנו הרבה קרבות אוויר במבצע קדש. ועוברים הלאה, וגם כן עליונות די טובה שלנו במבצע קדש. עוברים הלאה מלחמת ששת הימים, מבצע המוקד המפורסם, שצהל משטח את המטוסים המצרים, סורים, עיראקים, ירדנים, וגם את שדות התעופה.
מה שאומר שוב, השמיים נשארים בידיים שלנו. עכשיו, בשלב הזה, האויב מבין שמטוס מול מטוס, כנראה אנחנו ננצח, ואכן מכינים את מלחמת ההתשה קודם כל, שהמון טילים שנמצאים שם, וצהל כבר די מפחד לעבור איזשהם את הגבול התעלה. וכשמגיעה מלחמת יום כיפור, אז יש לנו ניסיון של המצרים לעשות לנו מה שאנחנו עשינו להם במלחמת ששת הימים. מגיעים מטוסים מצרים, ומגיעים ויורדים על שדות התעופה. יש לנו שני טייסים, אחד קוראים לו נחומי, השני אני לא זוכר איך קוראים לו, שהם נמצאים שם בכוננות, אומרים להם אל תמריאו, אלא באישור מפורש שלנו. הם באיזשהו שלב מבינים שאם הם לא אמריאו עכשיו, הם לא אמריאו לעולם, והם ממריאים, תוך כדי המראה מגיעים המיגים, הם פורקים את מחלים נתיקים, ממש בקצה המסלול הם משאירים אותם, אחרי זה יש עדויות של טייסים שכל הזמן יש שם ריח מאוד, מאוד חריף של דלק, הם פחדו שכל המראה, כל הבסיס יתפוצץ, כי ממש בקצה הבסיס הם שני מטוסים מול איזה 30 מטוסים מצרים, מצליחים להפיל שם איזה 7 מטוסים שהם עם שתי פנטומים מול 30 מטוסים. מבצע הגבורה שבעצם הוא זה שעצר את המכה הזאת שאנחנו אמורים לחטוף, כמו שהמצרים חטפו במלחמת ששת הימים. אני לא זוכר, נדמה לי אופירה, אבל לא זוכר בדיוק את הבסיס. לא מדויין כבר לא חשוב. הפילו, אז אני מוכן להתערב על זה, אם אתה רוצה. הפילו 7 מטוסים. בקיצור, עכשיו הנחיתה גם כנחיתה קשה, כי הבסיס אין מסלול, מצליחים איכשהו לנחות. זה מלחמת יום כיפור, אחרי זה גם ניסיון להפציץ את מערך הטילים המצרי, שבגלל אבדות מפסיקים את המבצע באמצע. שורה תחתונה, בסוף כן העליונות חוזרת לידיים שלנו. עכשיו עוברים, בעצם האמירה אחרי מלחמת יום כיפור זה על הטיל שכופף את כנף המטוס. יש לנו את ה-SA2, SA3, SA6, שהם בעצם הפילו לנו לא מעט מטוסים. צהל מפחד, נוצר איזשהו פחד מזה, אבל גם איזושהי הבנה שחייבים להתמודד עם זה. ועכשיו אנחנו מגיעים למבצע ארצב. אז ההבנה שאנחנו חייבים לעצור את מערך הטילים הסורי, מגייסים איזה בחור חרדי בשם קראוס, השם פרטי נדמה לי משה, מגייסים אותו, לא מגייסים אותו, סליחה, הוא אותו איזה אזרח עובד צה"ל, הוא מתכנן את כל הפרויקט הזה, שבעצם הבעיה העיקרית בטילים זה שסוללות טילים נגד מטוסים שהן כל הזמן זזות, הן מניידות, ואתה לא יכול, המודיעין צריכות כל הזמן בזמן אמת, אתה צריך לזהות אותן, הן מוחבאות. אז מה שעושים, המבצע אמור לעבוד ככה, שמפעילים מזלטים, הסוללות מזהות המזלטים בתור מטוסי קרב, בתור מטרות, יורים עליהם, ואז מטוסי פנטום עם מה שגרוף סגול נקרא הטיל הזה, מחסלים את הסוללות, וצריך לחזור על הפעולה הזאת כמה וכמה פעמים. במקביל, יש לנו מטוס, נדמה לי, בקיצור, מטוס גדול, שנמצא סטרטקורזר, נדמה לי, אני לא סליחה עכשיו, תתפסו אותי על המילה, שהוא נמצא עם אמצעי שיבוש שמשבש את כל הקשר בין תודה על התיקון. ובתוכו יש מערכת שמשבשת את כל מערך הטילים. המערכת הזאת היא מאוד במהלך המבצע הזה, המבצע הזה מתחיל במלחמת שלום הגליל. ככה מתחילה מלחמת שלום הגליל. המטוס נמצא למעלה, מחלים מאוד מתחממים ולא יודעים מה לעשות, לוקחים מסוף מעיל דובון, טובלים אותו במים, מסמים על המכשיר הזה, מקררים אותו ככה ומצליחים לשבש את כל המערכת הסורית. בסופו של דבר הסורים באיזשהו שלב מבינים שאין להם יותר טילים והם חייבים לעשות משהו אחרת הם בבעיה, ואז הם מזניקים את כל חיל האוויר הסורי עולה לשמיים. במקביל כל חלק גדול מאוד מחיל האוויר שלנו עולה לשמיים, וזה קרב האוויר הגדול ביותר בעידן הסילון. יש שם בסיס, בסביבות 200 מטוסים שקרב רב כזה, נלחמים אחד עם השני, וגם כן יש שם נדמה לי 60-0, הקרב נגמר, ובערך 5 שנים אחרי... 60-0. 60-0? כן. רגע, מתי זה היה? בשלום הגליל אתה אומר? זה השלב הראשון של מלחמת שלום הגליל. ההתחלה של מלחמת שלום הגליל. לפני הפלישה הקרקעית זה מה שקורה. וכשרמטכ"ל צבא סוריה כותב ספר 5 שנים אחרי, אז הוא כותב, אין לנו טילים, אין לנו חיל אוויר, אין לי מושג איך זה קרה. זה הסיפור. עכשיו שאנחנו אחרי זה, מלחמות אחרי זה, מלחמת המפרץ, טוב, זה מבצע ארצב, כל המבצע הזה. הבטחתי לכם, זהו, יש לכם עכשיו איזה מידע חדש. אז בשום מקום לא מספרים את זה, כי אין שם הרוגים, אין איזה נקודה ששם זה. מה כמו שקראוס עשה?
הוא ניהל את כל המבצע הזה, כי זה מבצע מאוד מורכב, זה מאות כלי טייס שנמצאים בשמיים. אתה צריך כל אחד בזמן מאוד מדויק, שהוא עולה לשמיים ונמצא זמן מדויק, וכלי אחר מחליף אותו, וזה לראשונה גם מבצע שמנוהל על ידי מחשבים, והוא היה גם מומחה למחשבים, שהוא עשה את זה. דרך אגב, עוד קוריוז קטן, הרוסים פתאום מבינים שאין להם שום סיכוי מול המערב. וחלק מהסיבות הנפילה של רוסיה הקומוניסטית עשור אחרי, זה המבצע הזה, שמבינים שבעצם אין לנו סיכוי מול צה"ל, מול המערב. דרך אגב, צה"ל לא שיתף את האמריקאים בזה שנים אחרי הקדום מהסיפור הזה. וואי, קלת אותי, לא יודע. זה לא עזר ויצמן היה? לא, עזר ויצמן הוא כבר קשיש באותו זמן. אולי מוציא עוד. מה, בשלום הגליל? מה פתאום? לא יודע, מוטי עוד כבר, מוטי עוד היה בששת הימים. לא יודע, בקיצור, עכשיו עוברים, בעצם עכשיו אחרי שאין האוויר בידיים שלנו, אז יש לנו רק אחרי מלחמת המפרץ, שניסיונות של סקאדים להגיע, ניסיונות הצלחות גם של סקאדים להגיע לפה, שסוללות פטריות מגיעות עד, מנטרלות אותם, וטוב, סוף הסיפור אתם כבר מכירים, עם כל הכיפת ברזל, ועכשיו גם קראתי שמערכת חדשה לעירות בלונים. קיצור, עכשיו אנחנו מתעסקים עם זבובים כבר אחרי שהורדנו את הנשרים. עוד מעט בובות. יאללה, תודה להקשבה. חבר'ה, קשור לחיל האוויר. אני רוצה לספר לכם חוויה אישית. לא הייתי טייס ואפילו לא הייתי מתדלק מטוסים. תגיד מה אתה עושה. קודם כל, תציג את עצמך. אני מציג את עצמי, שמי עידו מאושר. תפקידי זה שואב מים וחוטב עצים. אתם רואים שאני סוחב כל היום את הברקו. ובצבא אני עושה לחזי קפה. הייתי עושה לחזי קפה. מה עוד? תקשיבו רגע. במדינת ישראל יש שלוש יבות. יבות זה לא רק יבא לאני מפחד. יבא זה ראשי תיבות של יחידת בקרה אווירית. איפה יש שלוש יבות? בצפון בהר מירון, בדרום בדרום במעל בה"ד 1, נכון? ובבעל חצור. איפה מאנשי חיל האוויר מעדיפים לשרת? בעל חצור, למה? א' פלוס, המקום היחידי שיש תוספת א' פלוס לחיל האוויר, הבסיס היחידי שהוא כאילו בקו עימות וכזה, זה בבעל חצור. ובתפקידי הקודם קודם קודם כקב"ט במטה בנימין, אני גם נהג אמבולנס מתנדב, בבעל חצור יש אירוע גדול שעושים לזכר של כל הוותיקים שהיו שם, חיל האוויר עושה אירועים, חבל לכם על הזמן. וביקשו מאיתנו לבוא. עכשיו לא ביקשו כי הם צייקים אהבו אותנו, ביקשו כי הם היו חייבים אמבולנס, בגלל שהרישוי עסקים הגיעו שם איזה 400 איש, היו צריכים אמבולנס. אני אמרתי, הזדמנות, נעלה לבסיס, נשמע מה הזקנים מספרים. אני עולה עם אמבולנס ובעל חצור, לא נסעתי מסביב דרך עופרה, צ'יק, מטפס למעלה, ואנחנו מגיעים, ומי שמכיר את בעל חצור זה הר גבוה. בשעה 6 בערב, פשוט קור שאתם לא מדמיינים, תכף לעשות את זה בחוץ, הוציאו מהימח את כל הדובונים, כל הגברות, אנשים שהגיעו כאן, דובונים כחולים ככה, זה היה מצחיק, ופתחו את הטקס שם, אירוע מאוד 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 מרגש, וזה נפילתו של רון ארד. הקרינו את הקשר של ממש השיחה האחרונה, לא יודע למה השיחה הייתה עם בעל חצור ולא עם הר מירון, כי הר מירון יותר קרוב, אבל זה השיקול שלהם. עד הנטישה של המטוס, וממש היה שם הדממה. חלק מהאנשים שהיו הזמינו אותם, והם אלה שהיו באותו זמן בחמל, וככה תיארו בסיפור. וגם היו סיפורים אחרים של חילוצים וכאלה ופה ושם. היום העסק הזה כל כך מפותח שיש אפליקציה למי שמעניין אותו. אין לי את זה, אבל מי שמעניין, שאתה יכול לראות את כל המטוסים שנוסעים בשמי מדינת ישראל, כולל, בלי טיסות צבאיות, אבל כל הטיסות האחרות שיש, אתה יכול לראות. זאת אומרת שאם מישהו אומר לך, אני עליתי על הטיסה, פספסתי, אתה יכול לראות בדיוק איפה הוא נמצא באפליקציה. כל המטוסים בעולם מופיעים על האפליקציה הזאת. זה סיפור קטן, תוספת של בעל חצור. מקום יפה. ואיפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בחירבת תנא התחתא, או תענת שילוע התחתונה. יש לנו עוד חירבה שנמצאת 4 קילומטר במעלה ואדי עטלה, שוואדי עטלה זה הוואדי שאנחנו לא רואים אותו, אבל הוא נמצא בין הרכס איתמר אלינו, ששם יש שם רצף התיישבותי נדיר, וזו תענת שילוע מקראית. ויש הגבול בין מנשה ובין אפרים, הוא בתענת שילוע ועולה לכיוון רכס איתמר ומגיע לינוח, שזה מעיין ינון, בעזרת השם
תזכו. עוד יישוב לשם. למה? אפשר להגיע לשם בקלות, יש שם בית כנסת שומרוני, כפיפה ספיפה של נשיאה ביזנטית, מאוד נחמד. בקיצור, עכשיו אנחנו נמצאים בתוך טענת תנא התחתך, טענת שילוה התחתונה, יש כאן שני מעיינות. אנחנו נמצאים במעיין התחתון, עין התחתה, וקודם היינו במעיין העליון, עין אל פוקה, או עין אל פאוקה. אז המקומיים, גם היהודים וגם הערבים, קוראים למקום הזה, תשאלו מישהו, איפה הייתם? הייתי בעין אל פוקה. זה השם יבינו איפה אתה נמצא. למרות שמן הסתם יש עוד כמה עין אל פוקה בארץ. עכשיו מבחינת נחלת יוסף, בנות צעדה עלי עין כתוב שמה, נחלת יוסף מלאה במעיינות, רק פה באזור הזה של איתמר, שלנו כאן ראיתם שני מעיינות, יש לנו עוד עין ג'איר, ביר הדאווה, עין ינון, מעיין ריה, כאן קרוב יש את עין שעב אל ביר, בקיצור רק באזור הזה יש הרבה מעיינות, והאזור הזה די הרבה מעיינות, אבל אזור הערי, האזור של צפון השומרון, ששם לא כל כך מסתובבים, שדות חיטה עצומים שיש שם בכל בקעת בזק והאזור שם. אפילו הירדנים לא הצליחו לבצר את זה, עשו שם איזה מין בטונדות של עשרות קילומטרים, לא יודע, עשרות, אבל הרבה קילומטרים של בטונדות שצהל לא יכול לעבור שם מלחמת ששת הימים, מה שלא עזר. זהו, מקווה שאתם נהנים פה. יאללה, בין מנשה לבין אפרים, אבל זה לא פה, זה בטענת שילוה שיותר עליונה, היא נמצאת 4 קילומטר מפה לכיוון הכפר בית פוריק. יישר כוח. קודם כל תודה רבה למדריך שלנו היקר, יישר כוח. אני רוצה להוסיף משהו מההיסטוריה הבת זמננו. מעלינו נמצא פה 777, ואחריו יש את החווה של, תזכיר לי את השם של איתמר. החווה של איתמר, זאת חווה שנמצאת באדמות מדינה ממש פה מעלינו. כשאנחנו נגיע לרכבים, אז אתם תראו שממול שם, איפה שהתפללנו, ממול, יש שם מכלאות. כל השטחים האלה הם שטחים שהם עודרים את עדרי כבשים, עדרי בקר, לאיתם המקרה יש עדרי בקר, אבל ב-777 יש כבשים. לאחרונה, כל האזורים האלו, ואתם תראו אחרי זה כשנעלה, אתם תסתכלו אחורה, הציתו אנשים טובים, הציתו את השטחי מרעה ונשרפו פה ממש אלפי דונמים. היום כבר יש להם בכל החוות, חוץ מכל הציוד, ערכות כיבוי אש, כאלה מפוחים וכל מיני ציוד, כי זה כבר נהפך לספורט לאומי פה. קל מאוד לזרות דופרור, רוח נכונה והכל מטפס ועולה למעלה. אבל ההתיישבות פה בעצם יוצרת רצף מאיתמר, כל רכס הגידונים שמגיע עד לפה, ואתם תראו שאנחנו נעבור, יש ציר סלול חדש שעשו מלמעלה עד למטה, ובהנחיית השופטים בירושלים הציר הזה חסום בתחילתו וסופו, אבל עוד עתיד הציר הזה לנסוע בו ילדים עם אופניים למעלה ולמטה כמו רמת הגולן. הכביש סלול, למעלה זה יהיה קשה. בוא אני אגיד לך משהו. כן, הבן שלי, שהגענו לשם, אמר משעמם לי, לקח אופניים, ירד עד לגיטית, כלום, ירד עד לגיטית וחזר חזרה, לקח לו שעתיים וחצי. הוא הגיע מזיע גם...